לפני שאני אשכרה מתחיל לסכם את הדיבייט הזה, בואו נוריד רגע את הקייס המוזר של הממשלה השנייה, שהם מנסים לדבר איתנו כאן על אונס ברמה היומית, שזה נשמע מאוד רע, אבל הם לא באמת מתמודדים עם מה זה למשל אונס בצורה מהותית. כי אנחנו מדברים כאן על, במצב שבו נשללת בחירה. אנחנו לא באמת מקבלים מסבר ללמה אין כאן בחירה מהותית, במיוחד לאור העובדה שאם האישה בחרה כן לעשות את זה, היא בחרה לעשות את זה על סמך ערכים אחרים שלה שהיא תעדפה אותם מעליכם. כן, יש פה לחץ חברתי מסוים, אבל זה לא שונה באמת מכל מיחסי מין מאוד מאוד באופן כללי באוכלוסייה, שאנחנו רואים שהרבה מאוד פעמים הם תוצר של לחץ חברתי, כי אני מרגיש שאני צריך לשכב עם אדם מסוים, בגלל שהחברה לוחצת עליי בצורה מסוימת לעשות את זה, אנחנו רואים את זה בהרבה מאוד מקרים, במיוחד עם אנשים צעירים, ואנחנו לא באמת מקבלים הסבר ללמה זה כל כך מהותי, במיוחד כשקיבלה כאן בחירה או לא תקף אותה, היא החליטה להיכנס למערכת הנישואים הזו ותיעדפה את זה מעל הכל. יכול מאוד להיות שעשתה את זה פשוט מבחירה שפרובו חשוב לה יותר מכך. אנחנו לא מבינים למה זה יותר משנה שהם מתעדפים את זה. וגם בכל מקרה, גם אם נקבל את זה, בסה. אבל אנחנו לא מבינים למה זו אחריות הקהילה הגאה. אנחנו מייצגים כאן את הקהילה הגאה, והמחויבות שלנו היא לעשות מה שאנחנו יכולים כדי לאפשר להם כמה שיותר בחירה. ברגע שניתן להם את האפשרות הזאת, ואנחנו היחידים שיכולים באמת לעשות זה בצד אופוזיציה, בליבייט, אז אנחנו יכולים באמת להתמודד עם להתמודד ולאפשר את זה. אם אנחנו לא נעשה את זה, אם נלך עם ממשלה, אנחנו רק מייצרים יותר סדקים בתפיסה של האדם, רק שמה שידחוף אותו, לא תודה, ידחוף אותו יותר לכיוונים האלו. אני הולך לסכם את הליבי לפי שלוש שאלות. אחד, אילו מטרות מובילות את הקהילה הגאה? שתיים, כיצד נראים חיי מושאי הדיבייט בפועל לאור פעילות אנחנו? שלוש, השפעת אנחנו על קהילה אורתודוקסית. נתחיל מהקלש הראשון, והוא מאוד מאוד חשוב. לא ברור לי למה שאר הקבוצות בחדר לא תכסו ברצינות לשאלה מה באמת מעניין את הקהילה הגאה. כל דבר שאנחנו רוצים לשפוט באמת בדיבייט הזה, אנחנו חייבים לעשות מתוך נקודת המבט הזאת, ונועה עושה לנו את העבודה היסודית ביותר באמת להסביר את זה. ממשלה ראשונה טוענת לנו שהקהילה הגאה נאבקת על מימוש זכויות, מחויבת לעזור לחלשים בתוך הקהילה הגאה. לא קיבלנו רציונל ללמה זה הדבר הסביר. אופוזיציה ראשונה טוענת שהתפקיד הקהילה הגאה, לא תודה, לדרוש שינוי בקהילה האורתודוקסית. גם אנחנו לא באמת מבינים עד הסוף. מה שאנחנו מקבלים כאן יותר מהכל מנוע, זה הסבר למה היא הקהילה ומה היא מהווה. כמו שהתנועה הפמיניסטית מחויבת לעזור לנשים באופן אבסולוטי, מתוך הנחה שאם זכויות אחרות נפגעות, יש מי שידאגו להם, ככה גם בקהילה הגאה. גם אם יהיו פגיעות מסוימות, גם אם נצטרך לעזור לאנשים שעכשיו חזרו בשאלה, וזה בסה, עדיין אחריות הקהילה הגאה זה לעשות כל מה שיכולה ולעשות את זה בצורה קיצונית ומחויבת, לא תודה. ברגע שאנחנו קונסיסטנטים עם זה בתור הקהילה הגאה, אנחנו באמת יכולים לדבוק במה שאנחנו מאמינים בו, וזה היכולת שלנו למקסם את הבחירות של האנשים. מתוך זה אנחנו באמת יכולים להתמודד. ואנחנו חייבים להיות יחידים במסר שלנו, שזה בדיוק מה שאנחנו מפסידים אם אנחנו תומכים במסר כל כך שונה שאומר אנחנו מוכנים שתתפשרו, אנחנו מוכנים שתישארו בארון. לפני שאמשיך, דם. אין אף ניתוח אמיתי שמסביר לנו איך להיות שינוי סיסטמטי לכיוון הנכון ברמת הממסד, זה הכל הרמת הסרטים. ולכן אם בקטגור בדיבייט הזה הוא לגבי ההשלכה הראשית, אנחנו נותנים לכם את ההשוואה, עליו משלות כאן זכויות יסודיות שאומנם לא משלמות עליו יותר טובות. האם אתם יכולים להתמודד עם זה פעם ראשונה? אוקיי, בואו נעבור לקלש השני ונשאל כיצד נראים חיים של האנשים האלו בפועל. כי ממשלה ראשונה לא באמת מתארת את העולם שהם תומכים בו, הם מדברים בעיקר על הקומפרטיב, הם מדברים על החוזרים בשאלה והם מדברים על הישארות בארון. כבר מאיר מאתגר את זה ומסביר שמדובר כאן למעשה בלעודד הישארות בארון. נועה מוסיפה על זה הרבה יותר ומסבירה לנו כיצד באמת, מה החשיבות של הקהילה הגאה. וכשאדם שוקל האם הוא, לא יודע, אם הוא רוצה לצאת מהארון או לא רוצה לצאת מהארון, והוא רואה שהקהילה הגאה מוכנה לומר, גם אם היא לא צועקת את זה בכל מקום, מוכנה לומר שזה לגיטימי, שזה בסדר להישאר שם, הוא מקבל מסר שמטשטש את מה שהוא יכול לעשות. גם אם אנחנו לא אומרים שהבחירה, לא תודה, אנחנו לא אומרים שהבחירה להישאר בקהילה האורתודוקסית היא לא לגיטימית, אבל המחויבות שלנו, יותר מכל דבר אחר, זה לאפשר לאנשים לא להישאר באמת בארון, וזה מה שאנחנו משיגים כאן. לא תודה. כשהממשלה השנייה מדברת איתנו כאן שהקומפרטיב
הוא שידוך ושהקומפרטיב, אבל הקומפרטיב בפועל הוא בחירה. אנחנו מאפשרים כאן לאנשים לבחור, ואם הם בוחרים ללכת על שידוך, עם כל הרע שמתארים לנו כאן, זה עדיין מה שאנחנו מחויבים לעשות בתור הקהילה הגאה. אנחנו רוצים לאפשר להם להיות מודעים שיש להם את הבחירה, והבחירה לגיטימית, ואנחנו לעזור להם לעשות את זה. זה בדיוק מה שאנחנו מסוגים כאן, ונור מסבירה לנו שהמסר כאן הרסני כשאנחנו מקבלים מהקהילה הגאה. המסר הזה משנה ומפורר את המערך השיקולים של אותם אנשים, ולא מאפשר להם באמת בחירה. המטרה הבסיסית ביותר שלנו היא לאפשר לאנשים האלו בחירה, וזה בדיוק מה שאנחנו לא משיגים. אז כן, אנחנו יכולים לקבל את השלוחות שמתארים לנו בממשלה השנייה. לא ברור למה זה צריך להיות, לעמוד מעל לכל דבר אחר. בנוסף, נועה מסבירה שאנחנו יוצרים כאן שקר הרבה יותר גרוע. האופוזיציה הראשונה גם טוענים את זה, אבל נועה מוסיפה לנו כאן באמת ניתוח ומסבירה לנו למה השקר הזה באופן מהותי הוא הרבה הרבה יותר גרוע, כשאנחנו משווים אותו לשקר של לבחור כן ללכת עם להישאר בארון ולהסתיר את הזהות שלי. למה בכל זאת כשאני צריך לחיות באופן הזה אני מסכן את עצמי הרבה יותר? נעבור לשאלה השלישית, שהיא פחות מהותית כאן, כי אף קבוצה בחדר לא באמת הצליחה להראות לנו שיש איזשהו אימפקט מהותי על קהילה הדתית, וגם משהו לא מאוד מאוד סביר, בעיקר מצד הממשלות. כי הממשלה הראשונה טוענת הממשלה הראשונה טוענת שהאנשים עכשיו מכירים את האדם הזה, הם לא עושים לו יותר דמוניזציה, והם שנותנים לו תמיכה הדדית. ממשלה שנייה טוענים לנו שמה שחשוב באמת זה משא ומתן מבפנים. כל אלה יושבים על הנחה לא מבוססת שאומרת, זה מניח נטל מאוד לא אינטואיטיבי שאומר, שאנשים בקהילה הזו לא הולכים לסלק אותם ברגע שהם יודעים שהם צריכים לעשות את זה. אופי אחד כבר הרירו על זה, ולא באמת, לא באמת קיבלנו שיקום מצד ממשלה, הם לא באמת מניחים את הקשר להם על יסודות רציניים, ולכן אין לנו באמת אימפקט משמעותי כאן על הקהילה. תודה.